רשאי לרחוק. אתה רשאי מפגד. אתה רואה את הצריה? כן. ככה נראית עוד כניסה לרצועה, הפעם אמרים במקום נמרים, הכתובת ג'באליה, אחד המקומות בו התנהלו הקרבות הקשים ביותר בשבוע האחרון. אנחנו נצטרף לגדוד 50, לוחמי הנחל שחיסלו הרבה מאוד מחבלים בימים האחרונים, קרבות קשים, משמעותיים. מה זה הכל עתירי? אנחנו תוספים אותם בעיקרון. משיגים את מה ששאלנו. מה שלנו? אלכוהול. לאן אתה לוקח אותנו? לאן שתרצה, לאן אתה רוצה שאני אקח? קח אותי למקום יפה. יאללה. מה יקרה למחבלים שיעלו על הכוונת שלך? קדוש ברוך הוא שומר עליהם. כפי שניתן לשמוע, חילופי אש כרגע כאן באזור ג'באליה. אנחנו נמצאים כבר בתוך מחנה הפליטים, קולות הנפץ נשמעים היטב, כרגע גם ניתנה הוראה בקשר שאנחנו צריכים לזוז מפה, שטח מאוים, אין מה לעשות. תגיד, אז אולי, כשאתה רואה את האיי חורבות האלה, אתה לא חושב שהם התעסקו עם העם הלא נכון? אני בטוח שהם התעסקו עם העם. לא, הם לא ידעו מה יגיע אליהם. וזאת רק ההתחלה. רק ההתחלה. סגל, לאן אתה לוקח אותי? אנחנו הולכים עכשיו לבית מגד 50. שמה תחברו אליו, תעשו את כל העניינים שלכם. לדעתך הם מתחרטים? מקווה מאוד שכן. ואם לא? אז נמשיך. מה אתה אומר? תקריס קומה אחת מתחת לצריה, תבוא. מתוך המסגד, וממרחבו, מציירת RPG ונקל לעבר כוחותינו. זה בעצם היה המסגד שבנוי על תשתית נפץ משמעותית. אנחנו פה עם מג"ד 50, חטיבת הנחל, אחרי עוד התקלות מוצלחת. חג חנוכה, יהיה ראשון, מה אפשר להגיד לעם ישראל? שנעבור כמה שיותר מהר מחושך לאור, ושנמשיך לנצח ביחד, בגבורה. בגבורה אמיתית. אתם המכבים. על החמישים! על החמישים! על החמישים! נר ראשון בג'באליה. ימים ארוכים של קרבות קשים ומורכבים, שבסופם למעלה מ-100 מחבלים חוסלו. אמצעי לחימה רבים נתפסו, והחשוב יותר, מאות פירים של מנהרות הושמדו. שאנו מדליקים, הנרות הללו שאנו מדליקים, על הניסים ועל הנפלאות ועל התשועות ועל המלחמה. צעד קרבות משמעותיים, אפשר לחוש שלוחמינו שומרים על מורל גבוה, ומוטיבציה גבוהה יותר מכל מבצע אחר שהיה. כי זאת מלחמה על הבית, הם אומרים, כל הזמן. איך רוח הלחימה? על הטיל. חוקים אותם מלחמים. תגיד, הייתה התקלות שלא היינו ידענו על העליונה? יש מוטיבציה? מלא מוטיבציה, רק להמשיך. רוח לחימה? רוח לחימה בשמיים. עם ישראל. מה זה הפיצוצים האלה? טנק הורג מחבלים. כאן שלוש עוצמה, שלום, שצריך לגוד. יוביל, זה אני ארוך. אתה הקצין המפורסם שדיבר עם אבא שלו, אתה עד בקשר? כן, כן, זה אני. הוא עוזר מלמעלה? כן, הרבה. ואתה מלמטה? כן. אולי עוד פעם הוא היה למחבק כזה. הדייה, אוהב אותך. תרגיש בבית, תמשיכי להפציץ את עזה. אני פה מגן עלייך בג'באליה. תגיד, מה הדייה עושה? הדייה מפציץ את עזה, חסר בפגיד. והתפקיד הרשמי? מ"מ בתבחנים, בימי נרס. ואתה? ואני מ"מ בבנך, ב-50. כן, זה ממש ככה. אבות ובנים, זוגות נשואים. מכל קצוות החברה הישראלית, בכל הגילים, כולם נלחמים. מה?
שנייה. שמה הם עושים? אני לא יודע, הם מפסים פה במרחב ג'בלית. אנחנו מורידים עכשיו מבנה בגדוד המקביל אלינו. יש לנו פה מיטב אינדיקציה לפיר של החמאס, שאנחנו עכשיו הולכים לתאר, למצוא אותו ולהשמיד אותו. מדענים כרגע, אלף חילופי יחד עם הכוח של המגד, הרבה מאוד ירי כרגע במרחב, כפי שניתן לשמוע, הכוח כנראה נתקע, אנחנו מיד מצטרפים אליהם גם. לב מחנה הפליטים, ג'באליה, הגענו לפה, התקלות עם לוחמי הנחל, ואחורינו חילופי אש. קשים מאוד, אנחנו עם הלוחמים. זה בעצם מסוג של הטנק. טנק בעצם יכול להוציא עשן כדי למשך שאותן אוכלניקים לא יראו. בסדר, הוא בעצם מפתיר לאויב. אני בעצם, איזה מספר איתור, איזה מה? אני בקשר שלו. אנחנו משמידים עוד אויב, משמידים עוד תשתיות טרור. בקו ראשון. אם הייתם אומרים לי לפני חודשיים שאני אלך בלב מחנה פליטים ג'באליה עם לוחמים ברגל, לא הייתי מאמין, זאת האמת, אבל תחושת הביטחון פה ניכרת. הלוחמים הולכים בבטחה, כל התקלות מסיימים עם ידם על העליונה, ובסופו של דבר שורה תחתונה, כמו שאפשר לראות, עזה פשוט נחרבת, עזה נקטשת, אין פיסת אדמה בה שהו מחבלי חמאס, שכוחותינו לא השמידו ועוד צפויים להשמיד. כשאנחנו נמצאים כאן וטיפה קשה לנו, כי אנחנו אחרי הבאה שבועות קשה ברצף, אז צריך לזכור שיש לנו אנשים שנמצאים כבר קרוב ל-60 יום, או מעל 60 יום, בשבי. מאיפה זה? זה מאחד הבתי בכירים של החמאס כאן בגזרה. הרב ושכח להשאיר את זה. נקי, מוכן לירי. נקי, היה גם כדור בקנה. טוב, אנחנו יוצאים עכשיו במחנה הפליטים ג'באליה, וזה אחד מהבריטי שלל שהביאו כוחותינו. מחושך לאור. כוחותינו ממשיכים קדימה לאחר סיום הקרבות באזור. ימים ארוכים של מלחמה כנראה עוד לפנינו, עם אזורים אחרים לא פשוטים, אך הלוחמים והמפקדים יודעים כאן היטב, אין אחד שיעשה זאת במקומם. הפעם חוזרים רק עם ניצחון מוחץ.